זה נראה שהיא שקמה לא רחוקה מפה. בואו נצא אחריה. היא התעכבה מלא זמן ברחוב שם לפני שהיא יצאה לדרך. מוזר, לא? טוב, הכי חשוב שנגיע אליה לפני שהמשטרה תגיע אלינו, אז בואו נצא עכשיו. מה אתה עושה פה? אתה אמור להיות במטה, לא? זה לא המנקה רחובות הזה שאיתו עזר לו? אבא של ריטה? זה היה אברהם. הוא ראש הקבוצה. שקמה לקחה את הכסף, אבל הן יודעות איך לעזור לנו להגיע אליו, אז... אז נבוא איתכם. לקחת את הכסף שלנו, להשלים את מה שהתחלנו. זה לא הכסף שלכם, אוקיי? הכסף הזה חוזר לבנק. עכשיו לכו למשטרה ותודו שזה אתם, שזה לא אנחנו. אוקיי, צודקת. בואי למשטרה. נודיע, צודקת. מה? אבל... צריך לדעת להודות בטעות. בואי, לקחת אחריות. אסיה כתבה לי שקרה משהו. מקווה שהיא בסדר. אמא, תיזהרו מהמשטרה. אנחנו כבר לא באשמורת. אל תדאג, אלונה. יאללה, בואו. זה בדיוק מתי שאני מתחיל לדאוג. איפה היא? אנחנו עוד יכולות לתפוס אותה. נכנסית למישהי שהרכב שלנו מלא בכל הכסף של תל אביב, מתקדמת די לאט. להתפצל עכשיו. מה? אמא צדקת, אסור שיתפסו אותנו יחד. קדימה, להתפצל. אמא? אמא? ראינו בחדשות. אני לא מאמינה שמצאתם את הכספת, את בסדר? מה? את יודעת על הכספת? ברור. אף אחד לא היה זקוק לה, מעט קום המדינה. אז לא חשבנו שזה יפגע בכם. אני לא מאמינה. אמא, בבקשה תספרי לי את כל מה שאת יודעת, אנחנו כבר לא מבינים כלום. זה סיפור ארוך. אז נראה לי שהגיע הזמן שתספרי לי אותו. זה היה קרוב. טוב, היא חונה ממש כאן מעבר לרחוב. רגע, אמא, תמשיכי. מה אמא שלך אמרה? כל המפעלים והחברות של גושן הם הרי לא שלו. הם של אשתו שנפטרה, אז מסתבר שההורים שלי הכירו אותה. מה? איך? הם עבדו באחד ממפעלי התרופות שלה, ומסתבר שהיא זאת שמכרה להם את הדירה שלנו. הם קנו אותה כי הם ידעו שיש שם את הכספת, הם רצו להכניס לשם את כל הכסף מהשוד הגדול עם בני ועם אבא שלך, תמר, מה שלא קרה. מה? כן, חכי, זה עוד לא הכל. אחרי שההורים שלי נכנסו לכלא, אז אשתו של גושן ביקשה מהם להכניס משהו לכספת. והיא השביעה אותם לא לגלות את זה לאף אחד, כי אסור שזה יגיע לגושן עצמו. מזוודה. תחביאי משהו מהבן אדם הכי חזק במדינת ישראל? המקום הכי שמור במדינת ישראל. בדיוק. הגענו. בואו. הנה, אנחנו הולכות להחזיר את הכסף הזה. דריה, תלכי מסביב, תחכי מאחורי האוטו. תמר, את תתפסי את תשומת הלב שלה, וברגע שהיא שמה לב עלייך, את... מה עשה הרכב הזה? ראיתי אותו. היא מביאה לגושן את הכסף? בשביל מה הוא צריך עוד כסף? יש לו חצי מדינה. לא צריך ממנה את הכסף. צריך את המזוודה.